שלום לכולם, כאן גוזלי גיימינג, אנחנו במגה וולס, זה באמצע המשחק. כפי שאתם יכולים לראות, לווידר שלנו נשאר 65 HP, לווידר של הרד 150, ל-Yellow אין ווידר ולגרין 40. מה קורה מאור? זה השחקן של מאור. אני יורבריין. אני דרדלורד, יש לי נעליים מדיימונד. הרגע השגתי, הרגתי מישהו. אנחנו קצת בדפנד, אתם יודעים. רוצה להתחיל קלאץ' אפילו שאין לנו אוכל? קלאץ' יש לנו. יש לך? את כל הברט של בר. חכה, מעכשיו להתחיל? כן. חכה. נכון. שנייה, הווידר שלנו. טוב, בוא. יאללה, בוא. יש לך איירון פיקקס אפישנסי 1, כן. אני יודע איפה הצ'סט. זה בסו שהוא הלך באמצע? פאק, נראה לי גנבו ממנה. אני לא בטוח איפה היא. הופה, הנה. מה? לקחו ממנה? שיט. לא, אין מצב, זה לא כאן. חכה. זה כזה. אני יודע איפה זה נראה לי צריך להיות. זה לא, זה בקו ישר היה כזה, כאילו ממש בור בקו ישר. זה, אני אומר לך, זה. שתי איירונינגות. תחפש פה, הצ'סט אמורה להיות פה, נו. אין לנו אפילו אוכל לקלאץ'. טוב, אז נהיה במידל, מה אכפת לי? צריך להרוג את ה... פאק, מת לנו... סלש קיל, אני עושה סלש קיל. למה? טוב. אין לי פושן. לא, הנעליים מדיימונד שלי, אתה לוקח אותם? סלש קיל. עשיתי. אוקיי, אני בא. כן, עליהם דיימון. אני בא למים. אני אביא לך אותם בו. אני בא, כן. אוי, אני הלכתי בדרך ההפוכה. אני לא מבין למה עושה סלשקיל, אנחנו פה. כי אין לי טייל פושן. הנה, רד אחורה, אני מאחוריך. בוא לפה בצד וזרוק לי את כל הסט שלי. לא קיבלתי אותה. יש לך. זרוק. זהו. ככה. לא, איירון פיקקס, תביא לי, כי אתם... קח את אני לא האיירון פיקקס. מקבל מהקיט. קח. פאק, זהו, מת לנו ווידר, יאללה, בסדר. אוקיי, עכשיו כולם יבואו לעשות עלינו רש. בוא למידל מהר. זה. בוא. הנה זה, מצאתי. זה הצ'סט פה? כן. חכה. שיט, קח סטאק ווד. ככה, כשאתה בורח ממישהו. כן, אני יודע. אוקיי, 24 ברד, סבבה, קח 12. לקחתי לך. נו, קח, מה, אני מביא לך, תיקח. מביאים לך, תיקח, מרביצים לך, תברח, יאללה בוא. תחפור לידי. אוקיי, עוד. בסדר. יש לך טורצ'ים? לא. יש לי רדסטון טורץ'. איפה אתה הולך? איפה? טוב, בסדר, רד, זה טוב. לבדרוק, לא? הנה, מצאתי טורצ'ים. כן, לבדרוק. אנחנו פה? לא. הנה. הופה. צ'סטים. הופה, קצת אוכל. רדסטון טורץ'. ראופיש, זה יופי, זה מוריד את האנגר קצת. לא, בעצם זה לא, בר סתם מתבלבל. רד לבדרוק. יש לי 3 אפלס, 3 קוקי. רד, סגור אותנו עם ווד. רגע, תשבור את הצ'סט אחרי שאתה... חם לי, אני מזיע בשיט, שנייה. למה אין מסקנטה לוק? יש לך אקס? קח, שבור את הצ'סטים. לא צריך. יא, תתחיל להגדיל את המקום, אנחנו נעשה מנהרות כאלה. הופה, יש שנגר. אוקיי, רגע, יש לי טורצ'ים. שנייה. גם לי 12. יופי, יאללה. וואי, חם לי. וואי. רק שנייה, אני בא להדליק. לא, בסדר. רציתי להדליק מזגן. אוי, אפלס פחות מביאים. מה, לא הבנתי. האפלס מביאים פחות אוכל. יכול להיות שהטים שלנו ישתלט על המידל? לא, אנחנו 9 בטים. טוב, די יכול להיות, לא יודע. אין הרבה סיכוי. לא. מה זה מעלינו פה?
אתה בשיפט כל הזמן? כן. ים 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 קוקי. קח. מה? יש לי אוכל. לא זרק לך, אין מצוין. קח. זרקתי לך קוקי. יש לי הרבה אוכל, אל תדאג. רק רגע. שים טורצ'ים מאחוריי. וואי. חם לי. עוד... פושן! קיבלתי פושן בצ'סט. קיבלתי פושן אוף פויזן, מה? גם אני. אבל זה בכלל של... של שתייה. כן. זה לא... אני אתן למישהו, סתם. כמו בשביל גיאה, אני ים מכשפה. אנחנו נהיה די האחרונים שיגיעו אלינו. אוקיי, עוד צ'סט. עוד. וואי, זה אותו דבר, נראה אנחנו ליד הכבישים, לא בטוח. רגע, מה אנחנו עושים? אנחנו מגדילים מערה. עושים אוי, רגע. אין לי אוכל. אין לך? יש לי, כאילו אין לי. אבל שגם לך תגיד. שנייה לפי ה... למה המצפן לא באינבנטר? שנייה, לא, אני יורד משיפט לרגע. טוב. סדר את האוכל פה. צווד. סטאק נשים. יאללה. רגע, אנחנו צריכים... אני צריך את המצפן אצלי. וואי, גרין קרוב. הנה, הנה, יש שם גרין. איפה? הוא 10, 8, חכה, עוף מפה. הנה, הוא למעלה, נהרוג אותו, הוא אחד. חכה, הנה, בלו מטפל בו. הרג אותו. בוא נעלה לבלו, בוא ניתן לבלו לרדת. אני אוכל את הפוטטו של הפויזן. אופס. אני פותח לו. בוא אחי, בוא. מי זה? זה בלו? כן. רד אחי, הוא רד. נפל, יופי. מה? גם אתה רואה אותו תקוע? כן. הנה. הנה הוא. תביא לו אוכל. לא, נראה לך? אין לי. אין לך? אין לי הרבה. מה יש הוא? לי. הוא לא, אם הוא ירשום פוד אז נביא לו. וואי, גרינים מתים פה, סתכל. וואי. 4 ברצף כבר. תקשיב, נראה לי השתלטנו למידל. נראה לי. חושב? אני לא בטוח. אם הוא קפץ לבור אז כנראה שלא. הוא MVP. לא יודע. דיימונד פיקקס? לא, אבל זה בלי אינצ'אנט. הוא כלום. או שזה עם אינצ'אנט? כן, זה עם אינצ'אנט. או שהוא MVP או שהוא MVP פלוס. איל פושן, גם לי יש את זה, בוא מה, איזה קט הוא? בלייז. הוא הביא לי ספלאש פושן. של מה? פושן אוף... לא. פושן אוף פויזן? פויזן. וואי, פיקקס שלי עומד להישאב לי עוד 101 חציבות. אל תביא לו אוכל, יש לו הרבה. תפסיק לחטוף, תפסיק. נפסיק? איפה הוא נעלם? הנה הוא עולה למעלה, בוא. נראה לי הוא מומחה בקלאצ'ים. כן. אני יודע גם מה הוא עושה, הוא עולה למעלה למידל, שיפסיק האנגר. אני יודע. הוא גם... הנה רד, יש פה רד למעלה, אתה רואה את השם? לא. רגע, נבדוק במצפן. עוד 60 בלוקים. לא, הרד קרוב. 8 פליירס לרד, הוא מטומטם, מה הוא עושה? יש פה גם גרין. אין כוח להיות לידו. טוב, יודע מה? אנחנו הורגים אותם, מה? שנייה, הפסקת אוכל חכמה. פה? כן. אתה רואה את הרד הזה? אמא, למישהו קפץ. לא, עוף מפה, רגע. תזוז אחורה. תן למומחה. הנה רד. זה רד אחד? רד אחד. אנחנו הורגים אותו. צריך אחד. זוז. איפה הוא? נעלה עם בלוקים. נו.
כן, גם אני שונא. אח! כמה רד! הרבה? איזה טמבל. שיו, כמה? תחזור, אני חוזר, לא יודע מה איתך. לא ירגו, וואי. אמא, יש לך דיימונד סארד. לאן חזרת? נכנסתי פה לבור. אתה בורח? לא. הוא הרג. איפה אתה, תגיד? אני לא יודע, אני מתפוצץ למטה. הנה אתה, אני רואה אותך. למה אתה לא על שיפט? אני עולה למעלה. הנה, אני נשאר איתו. כן, אני עולה למדרגות פה. שנייה. אני רואה אתכם, אני פה איתכם. אני פה. עוד אוכל, יש לו אוכל? לא, פה. יש לו 10 צ'יקן. בייבי. איפה הוא? נעלם. הבן אדם הזה, לא יודע, בלייז מסודר. פאק, רוצה להרוג אותו? יאללה, הורגים אותו, יאללה. 5 HP. תהרוג אותו. הרגתי דיימונד סורד. הנה, מעולה. קיבלתי. זהו, ניצחנו את המשחק. וואו, תראה. לא ניצח. וואי. איזה יופי. אחלה. חומוס אחלה. קצת ג'י מן. ג'י מן, אני. יש למטה. מה זה בלו? ג'י מן. הנה בלו, אנחנו מתאחדים. למה? למה יא טמבל? סתם, כי שאלה הנה, יש יותר פה קל. רד קרוב. היה רד קרוב. לא יודע, היה... לא, זה לא כזה. כנראה הרגו אותו. כן. הנה, ילו. בוא נראה, אני הולך ליאלו, בוא. בא לך ליאלו? כן, אני הולך, הנה, פה, הוא פה. איפה הוא? הוא למעלה? זה סקאי בייס? יכול להיות, איפה הוא? אני רואה את השם שלו למעלה. תעלה אליו עם הבלוקים, לא יודע. לא עם הבלוקים, יש פה מדרגות. מה אכפת? אני לא בטוח. מה אכפת לך? יש לך סטאק. הנה, הוא למעלה, לעלות אליו? אני עולה מישהו עולה אליו. אני גם בלוקים? עולה אליו. אתה עולה עם בלוקים? הוא לא פה למעלה, טמבל. כן, הוא פה. כן, אני עליתי אליו פה. הופה, אני פה עם מישהו עם דיימונד סורד. שהמישהו הזה, איתי הוא עם דיימונד סורד. הבנת? כן. אנחנו פה למעלה. פאקינג דם זומבי. הרגנו אותו, זהו. אין. הוא שתה עיל. נפלתי. אני וחבר שלי נפלנו. אני הורג אותו. לא, הוא טוב, אח. מה היה? תום, מה אתה הולך אליו? הוא פיגמן? לא, הוא זומבי, הוא מקס זומבי. מקס? כן, הוא מקס. יש לו דיימונד 6 פלייט. אני עולה אליו. הוא מת! יאללה, אנחנו נגד הרד. וואי, קרא אותנו, זה אוריג'ינל סטרייף. כן, מה נראה לך? אני אלך אליו ישירות. יאללה, עם הקמפ. וואי, הוא רחוק. אני מקבל מלא דמייג'. הוא רחוק, מה זה? הוא עושה קלאץ' עכשיו. הוא יהרוג את כולנו. בוא איתי אז, נלך ביחד ונהרוג אותו. רגע, יום. איפה, הוא לא... הוא בבייס שלו. נפלתי. הוא בטאנלים. הנה הוא, אני רואה. הנה הוא לא בטאנלים. לא בטאנלים, מעל. פאק הוא טוב. איזה נוב. אני רוצה את הקיל האחרון. שבא לך אמא לא... הוא עושה את המכה של הבלייז, הוא הפך לבלייז. הנה, זהו. טוב, הוא הורג אתכם? לא, יש לו 4 HP, הוא בורח. הרגתי את הניצחון הקיל האחרון. ג'י. בוא נעשה את הסקיל שלי. טוב, ג'י, מה אתה... למה נעשה עם סלאש? ג'י. איזה כיף. כמה קוינס? 249. טוב. כן. וואי, אני יכול עכשיו... לא, אני לא יכול לשפר, אני צריך 600. טוב, אז...
מאור, יש לך מילות פרידה לסרטון? כן, ניצחון. ניצחון, כן. לא, אז יאללה ביי, מקווה שאהבתם. מאור, תגיד ביי. ביי ביי.